איך יודע אדם מהי דרכו בעולם שכולו מלא בגאווה, הוא חושב אך ורק על עצמו. הרי אני האחד המושלם, אינו רואה את שני הצדדים, חומס מהאנושות את תקוותה, אינו שפוי בראשו לפרקים, אף לא ידע מה זו אהבה, אף לא ידע מה זו אהבה. אדם שרק מלחמות יחחר, אחרים ישלמו את המחיר, הגורם כאב, אי הצדק יחלחל, אדם כזה חושב שהוא אדיר, אינו רואה את שני הצדדים, חומס מהאנושות את תקוותה, אינו שפוי בראשו לפרקים, אף לא ידע מה זו אהבה, אף לא ידע מה זו אהבה. יושב אדם מתבודד ומחרב, אין בו טיפת הגינות והיגיון, בשפיות לשלום מסרב, ושואף לשלוט עם חוגי השעון.